ליגת האלופות, סיבוב המוקדמות השני, משחק הגומלין הערב בקריית אליעזר, קריית שמונה מול ז'ילינה מסלובקיה. רוצ'ט. אבו חצרה עם בדש, אבו חצרה בתוך הרחבה והכדור שלו בחוץ. מטוביץ' פנוי לגמרי בצד שמאל. עכשיו הכדור אצל בדש. כניסה מצוינת של רוצ'ט! איזה פספוס! צדק, שוב ימינה, שוב לגבי. איזו טעות של לייטנר, סולארי! אוי, כמה שהוא היה קרוב! מיתן חופשי לגמרי בתוך הרחבה והכדור שלו בחוץ. הנה סולארי! דוברבקה עודף! ובדש מחטיא, אבל בדש היה בנבדל. רוצ'ט. אבו חצרה, סולארי! גבוה! זה היה מהלך טוב, אבל שוב, הכדור של סולארי לא מדויק. והנה מגיע הכדור של סולארי! זה במשקוף! סולארי! פוגע במבוקה! עוד ניסיון אחד של סולארי עם ההגבהה הזו! הנגיחה של שולק, איזו הזדמנות גדולה לחסרמה. חסרמה. גבאי, ארבעה שחקנים של קריית שמונה ממתינים לכדור של גבאי, וזה ברשת! 1-0 לקריית שמונה. הנה גבאי שם את הכדור. יש שם נגיעה של עבד, אבל זה שער עצמי של לייטנר. שוב הכדור הולך לגבי, כל ההתקפות של קריית שמונה באות מגבי. אבו חצרה! וזה בחוץ. רזל עכשיו עם הכדור מאוד דומיננטי, נייד, מכניס הרבה יותר... הנה הכדור המצוין הזה לאבו חצרה! דוברבקה עוצר אותו. כדור עומק מצוין, יוצא מגזל, אבל יציאה טובה של דוברבקה מול אבו חצרה. כן, והנה, ההזדמנות עכשיו של אבו חצרה, 2-0! איזה ביצוע נהדר של שמעון אבו חצרה! קריית שמונה עם השני שלה! כדור שני ברשת של ז'ילינה! קריית שמונה בסיבוב השלישי המוקדם של ליגת האלופות. איזי שירצקי חוגג עם אבי לוזון. הישג נהדר בעקבות הניצחון הערב כאן בקריית אליעזר, 2-0 על ז'ילינה.